מה לעשות. גם אני מתחיל להגיע למסקנה הזאת. כל החיים ניסיתי להדחיק אותה. אמרתי, ולדימיר, תהיה הגיוני, עוד לא ניסית הכל. והתחלתי את המלחמה מחדש. אז הנה אתה עוד פעם. נראה לך. שמח שחזרת. חשבתי שהלכת לתמיד. גם אני. צריך לחגוג. סוף סוף ביחד. איך נחגוג? בוא, קום שאני אחבק אותך. לא עכשיו, לא עכשיו! אפשר לשאול איפה כבודו היה בלילה? בתעלה. תעלה, איפה? שם. ולא הרביצו לך? הרביצו, בטח שהרביצו. אותם אלה שתמיד? אותם אלה? לא יודע. כשאני חושב על זה כל השנים האלה, אם לא אני, איפה היית היום? ערימת עצמות היית עכשיו, אין פה שאלה בכלל. נו, אז מה? יותר מדי אחריות על בן אדם אחד. קצת שני, מה הטעם להתייאש עכשיו? זה מה שאני אומר. היינו צריכים לחשוב על זה לפני מיליון שנה. בשנות ה-90. אולי תפסיק זבל ותעזור לי להוריד את הדבר המעצבן הזה? יד ביד ממגדל אייפל היינו קופצים. בין הראשונים. נראינו בסדר אז. עכשיו כבר מאוחר. עכשיו אפילו לעלות לא היו נותנים לנו. מה אתה עושה? מוריד את הנעל. קרה לך פעם? נעליים מורידים כל יום. נמאס כבר להגיד, למה אתה לא מקשיב לי? תעזור לי. כואב? כואב! הוא רוצה לדעת אם זה כואב! חוץ ממך אף אחד אף פעם לא סובל. אני כלום. מעניין מה היית אומר אם היה לך מה שלי יש. כואב? כואב, הוא רוצה לדעת אם זה כואב. ואם תשאיר את זה פתוח, יחב לך פחות? פרטים קטנים אסור להזניח. מה אתה מצפה? אתה תמיד מחכה עד הרגע האחרון. הרגע האחרון? יש איזה ציטוט בקשר לזה, לא? איך זה? תוחלת ממושכת, מחלה, משהו. מי אמר את זה? תעזור לי! לפעמים אני דווקא כן מרגיש שזה מגיע. ואז נהיה לי מוזר. איך אני אגיד? הקלה, אבל באותו זמן גם חרדה. חרדה. מוזר. אין מה לעשות. כלום. תראה. אין מה להראות. תנסה לנעול עוד פעם. אני אעברר אותה קצת. תראה מה זה בן אדם. כואבות לו הרגליים, מאשים את הנעליים. כבר נהיה מדאיג. שני גנבים, אחד ניצד. אחוז לא רע. גוגו. מה? נניח שהיינו מתחרטים. על מה? לא ספציפי. על זה שנולדנו? אפילו לצחוק כבר אי אפשר. חסך רציני. בקושי לחייך. לא אותו דבר. אין מה לעשות. גוגו. מה? קראת פעם תנ"ך? תנ"ך? בטח רפרפתי. אתה זוכר את הבשורה? אני זוכר מפות של ההולילנד, מאוד יפות, בצבע. ים המלח היה כחול בהיר. רק מלהסתכל נהייתי צמא. לשם ניסה, הייתי אומר פעם. ניסה שם לירח דבש, נסחה, נהיה מאושרים. היית צריך להיות משורר. הייתי. לא רואים? איפה הייתי? איך הרגל? מתנפחת. כן, שני הגנבים. זוכר את הסיפור? לא. שאני אספר לך? לא. יעביר את הזמן. שני גנבים שצלבו אותם יחד עם המושיע שלנו.
אחד... המה שלנו? המושיע. שני גנבים, אחד כנראה ניצל, והשני... כולל. ממה ניצל? גיהנום. אני הולך. אבל, איך זה? זה לא משעמם אותך, אני מקווה. אני לא מקשיב. איך זה שמארבעת השליחים שהיו שם, רק אחד מדבר על גנב שניצל? ארבעתם היו שם, או לפחות בסביבה, ורק אחד מדבר על גנב שניצל. חגוגו, תחזיר כדור פעם אחת, אתה לא מסוגל. זה יוצא מן הכלל מעניין, באמת. אחד מארבעה, משלושת האחרים, שניים לא מזכירים שום גנב. והשלישי אומר ששניהם קיללו אותו. מי? מה? על מה אתה מדבר? קיללו את מי? את המושיע. למה? כי הוא לא הושיע אותה. מהגיהנום? דביל, מהמוות. חשבתי שאמרת גיהנום. מהמוות, מהמוות. נו, אז מה עם זה? אז שניהם כנראה כוללו. ולמה לא? אחד מארבעה אומר שאחד מהשניים ניצל. נו, אז הם לא מסכימים ביניהם, זה הכל. אבל ארבעתם היו שם ורק אחד מדבר על גנב שניצל. למה שנאמין דווקא לו? מי מאמין לו? כולם. זאת הוורסיה היחידה שהם מכירים. אנשים זה פשוט בהמות, אני אומר לך. מחכים לגודו. אתה בטוח שזה היה פה? מה? שהיינו אמורים לחכות. הוא אמר ליד העץ. אתה רואה עוד עץ? איזה זה? לא יודע. ערבה. איפה העלים? בטח מתה. כבר לא בוכייה. אולי זה לא העונה. נראה לי יותר כמו שיח. עץ ננס. שיח! מה אתה רומז? שבאנו למקום הלא נכון? הוא צריך להיות פה. הוא לא אמר שהוא יבוא בטוח. ואם הוא לא יבוא? אז נחזור מחר. ואז מחרתיים. יכול להיות. וכן הלאה וכן הלאה. העניין הוא... עד שהוא יבוא! אין לך רחמים. באנו לכאן אתמול. לא, לא, פה אתה טועה. מה עשינו אתמול? מה עשינו אתמול? כן? למה? איתך שום דבר אף פעם לא בטוח. לפי דעתי היינו פה. אתה מזהה את המקום? לא אמרתי. נו? זה לא מה שמשנה. בכל זאת, העץ הזה? החור הזה? אתה בטוח שזה הערב? מה? שאנחנו אמורים לחכות. הוא אמר שבת. אני חושב. אתה חושב? בטח רשמתי. אבל איזו שבת? היום שבת בכלל? אולי ראשון? או שני? או שישי? או חמישי? לא יכול להיות. אם הוא בא אתמול ולא היינו, תהיה בטוח שהוא לא יבוא היום עוד פעם. אבל אתה אומר שהיינו פה אתמול. אולי אני טועה? בוא נשתוק שנייה, אכפת לך? בסדר. ישנתי.
למה אתה אף פעם לא נותן לישון? הרגשתי בדידות. היה לי חלום. אל תספר לי. חלמתי ש... אל תספר לי. זה מספיק לך? לא יפה, דידי. למי אני אספר את הסיוטים שלי חוץ מלך? שישארו אצלך, אתה יודע שאני לא סובל את זה. יש רגעים שאני שואל את עצמי, אם לא עדיף שהיינו נפרדים. לא היית מגיע רחוק. זה יהיה חבל, ממש חבל, לא דידי? לא יהיה ממש חבל? כשאתה חושב על כל היופי בדרך, על כל האנשים הטובים שאפשר לפגוש שם, לא דידי? תירגע. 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 האנגלים אומרים רילאקס. רילאקס. אתה מכיר את הסיפור על האנגלי והבית זונות? כן. תספר לי. לא תסתום, בחייך. אנגלי אחד ששתה קצת הרבה, הולך לבית זונות, המדם שואלת אותו אם הוא רוצה בלונדינית, כהה, טונג'ינג'י. תמשיך. תפסיק. להגיד לי? דידי. אין לי מה להגיד לך. אתה כועס? סלח לי. בוא דידי. תן יד. תביא חיבוק. אל תהיה עקשן. שום? בשביל הכליות. נו, מה אנחנו עושים עכשיו? מחכים. כן, אבל בזמן שמחכים. מה אם נקלוט את עצמנו? יעשה לנו זקפה. זקפה? וגם את מה שבא אחרי זה. איפה שזה מטפטף, צומחים שם אחרי זה דודאים. בגלל זה הם צורכים שבאים לעקור אותם. ידעת את זה? בוא נתלה את עצמנו מיד. על ענף. לא, לא הייתי סומך עליו. שווה לנסות. קדימה. אחריך. לא, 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 אתה קודם. למה אני? אתה יותר קל. בדיוק. לא הבנתי. קצת אינטליגנציה? לא מסוגל? שום דבר, ערפל מוחלט. אני אסביר? הענף. הענף! תפעיל את הראש, לא מסוגל! אתה התקווה היחידה שלי. גוגו קל. ענף לא נשבר. גוגו מת. דידי כבד. ענף נשבר. דידי לבד. לעומת זאת... לא חשבתי על זה. אם זה יחזיק אותך, זה יחזיק כל דבר. אבל אני באמת יותר כבד ממך. זה מה שאתה אומר. אני לא יודע, זה... 50-50. בערך. נו, אז מה עושים? בוא לא נעשה כלום יותר בטוח. בוא נחכה, נשמע מה הוא אומר. מי? גודו. רעיון טוב. בוא נחכה עד שנדע בדיוק איפה אנחנו עומדים. מצד שני, אולי יותר טוב לעקוד בברזל לפני שהוא קופה. לא, לא, אני רוצה לשמוע מה יש לו להציע, ואז כן, כן, לא, לא. מה בדיוק ביקשנו ממנו? לא היית שם? בטח לא הקשבתי. לא משהו יותר מדי מסוים. איזשהו סוג של תפילה. בדיוק. איזו התחננות מעופלת. בדיוק. ומה הוא ענה? שהוא יראה. שהוא לא יכול להבטיח כלום. שהוא יצטרך לחשוב על זה.
בבית, בשקט. להתייעץ עם המשפחה שלו. עם החברים שלו. עם הסוכנים שלו. עם היועצים שלו. עם הספרים שלו. עם החשבון בנק שלו. לפני שהוא מחליט. טבעי. לא? אני חושב שכן. גם אני חושב. ואנחנו? סליחה? אמרתי, ואנחנו. אני לא מבין. איפה אנחנו נכנסים פה? נכנסים פה? קח את הזמן. נכנסים פה, על הברכיים אנחנו נכנסים פה. עד כדי כך? גברתי מתעקשת עכשיו על זכויות יסוד. אין לנו זכויות יותר? הייתי צוחק עכשיו אם היה מותר. איבדנו את הזכויות שלנו? ויתרנו עליהן. אנחנו לא קשורים, אנחנו לא... תקשיב! אני לא שומע כלום. גם אני לא. הבלת אותי. הייתי בטוח שזה הוא. מי? גודו. זה הרוע. הייתי בטוח ששמעתי צעקות. למה שהוא יצעק? על הסוס שלו. אני רעב. רוצה גזר? זה מה שיש. אולי יש צנון. תביא גזר. זה צנון. הייתי בטוח שזה גזר. הכל צנון. בטח אכלת את האחרון. חכה, מצאתי. הנה יקירי. תחזיר את הצנון. תאכל לאט. זה האחרון. שאלתי אותך שאלה. נשאלת תשובה. איך הגזר? גזר. הכי טוב ככה. הכי טוב ככה. מה רצית לדעת קודם? שכחתי. זה מה שמעצבן אותי. אני אף פעם לא אשכח את הגזר הזה. נשכחתי. נו? אנחנו לא קשורים. אני לא מבין מילה ממה שאתה מדבר. אני שואל אותך אם אנחנו לא קשורים. קשורים? קשורים. באיזה מובן קשורים? קבורים. אבל למי? על ידי מי? לאיש הזה. לגודו? קשורים לגודו? איזה רעיון? אין פה שאלה בכלל. בינתיים. השם שלו גודו? אני חושב. נראה מה זה. מוזר. כמה שאתה אוכל אותו יותר, ככה הוא נהיה יותר גרוע. אצלי זה בדיוק ההפך. במילים אחרות? אני מתרגל אחר תוך כדי. זה ההפך? עניין של טמפרמנט. של אופי. אין מה לעשות. אין מה להילחם. אתה זה אתה. אין מה להתפתל. המהות לא משתנה. אין מה לעשות. בא לך לגמור? עזוב אותי. אל תזוז! זה הוא! הוא מסוכן לזרי. זה הוא? מי? גודו? כן. אני מציג את עצמי פוצו. ממש לך. הוא אמר גודו. ממש לא. אתה לא אמר גודו, אדוני? אני פוצו. פוצו!
השם לא אומר לכם כלום? אני אומר, השם הזה לא אומר לכם כלום? בוצו! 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 פה! פה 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 פה! בוצו! אה! בוצו! בוא נראה, בוצו! רגע, זה בוצו או בוצו? בוצו, לא! אני חושש שלא! אני לא מצליח ל... הכרתי משפחה בשם גוצו. לאימא היה הרפס. אנחנו לא מהאזור, אדוני. אבל אתם כן בני אדם! כמה שאפשר לראות. אותו גזע כמוני. אותו גזע כמו פוצו, בצלם אלוהים. תראה, פשוט... מי זה גודו? גודו? חשבתם שאני גודו? לא, אדוני. אפילו לא שנייה, אדוני. מי זה? הוא סוג של מכר. מה פתאום? אנחנו בקושי מכירים אותו. נכון, אנחנו לא מכירים אותו כל כך טוב, אבל בכל זאת... אישית, לא הייתי מזהה אותו גם אם הייתי רואה אותו. חשבתם שאני הוא? כלומר, אתה מבין, הדמדומים, המאמץ, מחכים, אני מודה, דמיינתי לשניון. מחכים? אז חיכיתם לו. תראה. פה, אצלי בשטח. לא הייתה לנו כוונה לעשות נזק. התכוונו בטוב. הדרך שייכת לכולם. ככה הבנו גם. זאת חרפה, אבל ככה זה. זה לא בידיים שלי. בואו לא נדבר על זה יותר. קום חזיר, קום. כל פעם שהוא נופל, הוא נרדם. קום בהמה. אחורה. עצור, תסתובב. חברים, אני שמח שפגשתי אתכם. כן, כן, שמח בחנות. הדרך נראית ארוכה כשעושים אותה לבד במשך... 6 שעות. 6 שעות רצוף ובלי נפש חיה באופק. מאיר. תחזיק את זה. בוא נצטב באוויר הערב, מאיר, מאיר. שוט. חברים, אני לא רגיל להעביר יותר מדי זמן בלי כאלה שדומים לי. גם עם הדמיון, לא מי יודע מה מושלם. שרפרף. יותר קרוב. אחורה, עוד, עצור. לכן אני מתכוון, אם לא אכפת לכם, להתעכב פה איזה רגע לפני שאני זז. סל. האוויר הצח מעורר קצת את התיאבון. סל. עוד, עוד. עוד. מה לעשות, הוא מסליח. בחיים רק עושר. מה עובר עליו? נראה עייף. למה הוא לא מוריד את הציוד? נעבו לי לדעת. זהירות. תגיד לו משהו. תסתכל. מה? הצוואר שלו. אני לא רואה כלום. בוא. וואה! פצע פתוח. זה החבל. זה השפשוף. זה בלתי נמנע. זה הקשר. זה החיכוך. הוא דווקא לא נראה מכוער. אתה חושב? טיפה נשי. תראה את הריר. זה בלתי נמנע. תראה את הרוק. אולי הוא משוגע. מפגר. זה נראה כמו גידול בבלוטת התריס. לא בהכרח. הוא מתנשף. זה בלתי נמנע. בעיניים שלו. מה איתן? קופצות מאחורי. נראה לי זה כבר הסוף שלו. לא בטוח. שאל אותו משהו. נראה לך רעיון טוב? מה יש להפסיד? אדוני? יותר חזק. אדוני! תעזבו אותו בשקט, אתם לא רואים שהוא רוצה לנוח? סל. סל.
צהל. סליחה, אדוני? מה העניין, בחוצ'י? גמרת עם ה... אתה לא צריך את העצמות, אדוני. אתה לא יכול להתאפק שנייה. לא, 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 טוב עשה ששאל, טוב עשה. אם אני צריך את העצמות... לא, אישית אני כבר לא צריך אותן. אבל... אבל תיאורטית, העצמות שייכות לסבל, לכן אותו צריך לשאול. אני מקדימה, אל תבחר. שואל אותו, הוא יגיד לך. אדוני, סלח לי, אדוני. מדברים אליך חזיר, תענה. נעשה אותו שוב, נעשה אותו שוב. סליחה, אדוני. העצמות. אתה רוצה את העצמות? אדוני, תענה, אתה רוצה אותן או לא? שלך. אני לא מסכן בעיניי. הוא לפעם מסכן בעצם. חגיגה רצינית, אם הוא יהיה לי חולם טוב. זה סקנדל! אתה מרמז למה שספציפי? להתייחס לבן אדם ככה! אני חושב שאין יצור אנושי! אין, זה סקנדל! בושה! אתם לא קצת מחמירים? בין כמה אתם מותר לי? 60? 70? בן כמה היית אומר שהוא? 11. באמת חוצפה מצידי. טוב, אני חייב ללכת. תודה לכם על החברה. אלא אם כן אני אשן עוד מגדרת לפני שאני הולך. מה אתם אומרים? אני מעשן קטן מאוד, מעשן קטן מאוד. אני לא רגיל לעשן שתי מקטרות אחת אחרי השנייה. זה גורם ללב שלי לעשות בום בום בום. זה הניקוטין. אתה סופג אותו למרות כל אמצעי הזהירות שאתה לוקט. אתם יודעים איך זה. אבל אולי אתם לא מעשנים. כן? לא? אין לזה חשיבות. אבל איך אני אמור להתיישב עכשיו בלי שזה יצא מלאכותי? עכשיו שקמתי, בלי להיראות, איך לומר, בלי להיראות הססן. סליחה? דיברת משהו? אין לזה חשיבות. בוא נראה. איי! ככה יותר טוב. בוא נלך. כבר? רגע אחד! שרפרף. יותר גרוב. עשיתי זאת. בוא נלך. אני מקווה שלא בגללי אתם הולכים. חכו קצת, לא תצטערו. אנחנו לא ממהרים. מקטרת השנייה, אף פעם לא מתוקה כל כך. כמו הראשונה, אני מתכוון. אבל גם היא מתוקה. אני הולך. הוא לא יכול לשאת יותר את נוכחותי. אולי אני לא אנושי במיוחד, אבל למי אכפת? תחשוב פעמיים לפני שאתה עושה משהו פזיז. תאר לעצמך שתלך עכשיו כשעוד יום. הרי קשה להכחיש עוד יום. יפה. מה יקרה במקרה כזה? שוב קפצן. במקרה כזה. מה יקרה במקרה כזה לפגישה שלכם עם הגודה, גודו, גודין, לא משנה שמחזיק את העתיד שלכם אצלו בידיים, לפחות את העתיד המיידי? מי אמר לך? הוא שוב מדבר עליי. אם זה יימשך ככה, אוטוטו נהיה חברים ותיקים. למה הוא לא מוריד את הציוד? גם אני הייתי שמח לפגוש אותו. ככל שאני פוגש יותר אנשים, אני נהיה יותר מאושר. גם היצור הכי עלוב, אתה נפרד חכם יותר, עשיר יותר, מודע יותר לאיכויות שלך, אפילו אתם. אפילו אתם, מי יודע, אולי תוסיפו משהו למטען שלי. למה הוא לא מוריד את הציוד שלו? למרות שאני אהיה מאוד מופתע. שאלו אותך שאלה! שאלה? מי? מה? לפני רגע קראתם לי אדוני בחיל ורעדה, ועכשיו אתם שואלים אותי שאלות. טוב לא יצא מזה. אני חושב שהוא מקשיב. מה? אתה יכול לשאול אותו עכשיו, הוא בהאזנה. לשאול אותו מה? למה הוא לא מוריד את הציוד שלו? אני באמת טועה. אז תשאל, אתה לא יכול. אתה רוצה לדעת למה הוא לא מוריד את הציוד שלו, כמו שאתם קוראים לזה? בדיוק. גם אתה?
הוא מתנשף כמו דולפין. התשובה היא כזאת, רק תעמוד במקום, אני מתחנן בפניך, זה עושה אותי עצבני. הנה. מה? הוא הולך לדבר. יפה. כולם מקשיבים? כולם מסתכלים עליי? אולי תסתכל עליי, חזיר? יפה. אני מוכן. כולם מוכנים? כולם מקשיבים? בהמה, אני לא אוהב לדבר בוואקום. יפה. מה רציתי לומר? בוא נראה. אני הולך. מה בדיוק רצית לדעת? למה הוא... אל תפסיק אותי! חברים. אם כולנו נדבר ביחד, לא נגיע לשום מקום אף פעם. על מה דיברתי? על מה דיברתי? ציוד! למה? תמיד מחזיק! אף פעם לא מוריד! למה? למה לא אמרת קודם? למה הוא לא מקל על עצמו? בואו ננסה להבהיר, האם אין לו זכות? בטח שיש לו, יוצא מזה שהוא לא רוצה. הנה לכם רעיון. ולמה הוא לא רוצה? חברים, זאת הסיבה. תרשום. הוא רוצה להרשים אותי כדי שאני אמשיך להחזיק אותו. מה? לא, אולי לא ניסחתי מדויק. הוא רוצה לרכך אותי כדי שאני אוותר על הרעיון להיפרד ממנו. לא, גם זה לא לגמרי מדויק. אתה רוצה להיפטר ממנו? הוא רוצה לעבוד עליי, אבל הוא לא יצליח. אתה רוצה להיפטר ממנו? הוא חושב שכשאני אראה כמה טוב הוא סוחב, אני אתפתה להמשיך להחזיק אותו. אתה נמאס לך ממנו? למעשה הוא סוחב כמו איזה חזיר, זה לא המקצוע שלו. אתה רוצה להיפטר ממנו? נדמה לו שכשאני אראה כמה הוא בלתי נלאה, אני אחזור בי מההחלטה. זו התוכנית העלובה שלו. כאילו חסרים לי עבדים. טוב, זה מה שאני חושב. עוד משהו? אתה רוצה להיפטר ממנו? תרשמו לעצמכם שיכולתי להיות בנעליים שלו ושהוא יכול היה להיות בנעליים שלי אם הגורל לא היה רוצה אחרת. כל אחד הוא מה שמגיע לו. אתה רוצה פטר מנו? סליחה? אתה רוצה להיפטר ממנו? רוצה, כן. אבל במקום לגרש אותו, כמו שהייתי יכול לעשות, כלומר, במקום לבעוט לו בתחת, אני לוקח אותו מתוך טוב לב ליריד. אני מקווה שם לקבל בשבילו מחיר טוב. האמת שאי אפשר לגרש יצורים כאלה, עדיף להרוג אותם. הוא בוכה. בכלבים זקנים יש יותר כבוד עצמי. תנחם אותו אם אתה מרחם עליו. קדימה. נגב לו את הדמעות, הוא ירגיש פחות מסכן. תן לי, אני אעשה את זה. מהר, לפני שהוא מפסיק. את נפחת? אך, המניאק, עשה אותי נכה! אמרתי לכם שהוא לא אוהב זרים. תראה. יורד לו דם. סימן טוב. אני לא אוכל ללכת אף פעם. אני אסחוב אותך. אם יהיה צריך. הפסיק לבכות. אתה החלפת אותו כביכול. לדמעות בעולם יש כמות קבועה. על כל מי שמתחיל לבכות במקום אחד, יש מי שמפסיק לבכות במקום אחר. אותו דבר לגבי הצחור. אז בואו לא נדבר נגד הדור שלנו. הוא לא יותר אומלל מאלה שקדמו לו. בואו גם לא נדבר בעדו. בואו לא נדבר עליו בכלל. נכון שאוכלוסייה גדלה. תנסה ללכת. נחשו מי לימד אותי את כל הדברים היפים האלה? לקי שלי. לא יבוא אף פעם לילה. בלעדיו כל המחשבות שלי, כל הרגשות שלי היו על דברים רגילים. דאגות מקצועיות. יופי, חסד. האמת הנעלה ביותר, ידעתי שהם נשגבים ממני, אז לקחתי קנוק. קנוק. זה היה לפני כמעט 60 שנה. כן, כמעט 60. לא הייתם מאמינים רק מלהסתכל עליי, נכון? יחסית אליו אני נראה צעיר. לא? טוב. תסתכלו עכשיו.
כן? ועכשיו אתה מגרש אותו? משרת כל כך זקן, כל כך נאמן? חזיר! אחרי שמצצת ממנו את כל הטוב, אתה זורק אותו כמו קליפה של בננה, באמת. אני לא יכול לשאת את זה. איך שהוא מתנהג, אין לכם מושג. זה נורא, הוא חייב ללכת. אני לא יכול לשאת את זה יותר. הוא לא יכול לשאת את זה. יותר. הוא משתגע. זה נורא. איך אתה מעז? זה היום! אדון כל כך טוב לצלוב אותו ככה אחרי כל כך הרבה שנים! באמת! הוא היה כל כך טוב פעם. כל כך עזר לי. הצחיק אותי. מלאך. והיום... הוא רוצה להחליף אותו? מה? הוא רוצה שמישהו יחליף אותו או לא? אני לא חושב. מה? אני לא יודע. תשאל אותו. חברים, לא יודע מה קרה לי, תסלחו לי. תשכחו כל מה שאמרתי, אני לא יודע מה זה היה בדיוק, אבל אתם יכולים להיות בטוחים שלא הייתה בזה מילה אמת. אני נראה לכם כמו אדם שאפשר לגרום לו סבל? בחלור! עשיתי עם המקטרת. ערב מקסים יצרנו. בלתי נשכח. וזה עוד לא נגמר. כנראה שלא. זה רק מתחיל. זה נורא. יותר גרוע מהצגת ילדים. קרקס. מחזמר. קרקס. מה עשיתי עם המקטרת? הוא קורא מצחוק, הלכנו לאיבוד הפייפ. אני כבר חוזר. סוף המסדרון שמאלה! שמור לי על המקום. איבדתי את המקטרת, זה קאפ בפטרסון. הוא הורג אותי! לא ראית במקרה... הלך? בלי להגיד שלום? לא יפה. לא יפה, לפחות היה מחכה. הוא הלך להתפוצץ! בטח, לא. במקרה כזה, בטח. בוא הנה. בשביל מה? תכף תראה! אתה רוצה שאני אקום? מהר! תראה! הוא לא מרוצה. הפסדת קטע, חבל. נרגע. בעצם הכל נרגע. שלווה גדולה יורדת. הקשיבו, פן ישן. זה יבוא אף פעם לילה. לא מתחשב לכם אף פעם לעזוב לפני כן. תראה. זה מאוד טבעי, מאוד טבעי. אני עצמי במצבכם. אם הייתה לי פגישה עם איזה גודל, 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 לא משנה. אתם יודעים למי אני מתכוון. הייתי מחכה עד אמצע הלילה ממש לפני שהייתי מוותר. הייתי מאוד רוצה לשבת, אבל אני לא יודע איך לעשות את זה. אפשר לעזור? אולי אם היית מבקש ממני. מה? אם היית מבקש ממני לשבת. זה יעזור? נדמה לי שכן. אז הנה, שב אדוני, אני מתחנן לפניך. לא, בשום אופן, מה קרה? מבקש אותי שוב. בוא, בוא, תתיישב. אני מפציר בך, אתה תחטוף דלקת ריאות. אתה באמת חושב ככה? מה, זה 100% ודאי. אין ספק שאתה צודק. שוב עשיתי זאת. תודה בחורצ'יק. אבל באמת כדאי שאני אזוז אם אני רוצה לעמוד בלוח הזמנים שלי. זמן עצר. שלא יהיה לך נדמה. שלא יהיה לך נדמה! הכל רק לא זה! הכל נראה לו שחור היום. חוץ מהרקיע. אבל אני מבין מה העניין, אתם לא מהאזור! אתם לא יודעים מה הדמדומים שלנו מסוגלים לעולל. שאני אספר לכם? קשה לי לסרב לכם. קצת תשומת לב, אם לא אכפת לכם. מה קורה לשוט הזה? מלוי לגמרי השוט הזה. איפה הייתי? בוא נלך. אבל תשב, אני מפציר בך, אתה תצטנן! תודה, אמת. איך קוראים לך? אדם. כן, הלילה. רק תהיו יותר קשובים, מחייכם, אחרת לא נגיע לשום מקום אף פעם. תסתכלו! אולי תסתכל בשמיים חזיר? מספיק! מה כל כך יוצא דופן בהם? בתור שמיים,
הם חיוורים ומוארים כמו כל שמיים בשעה כזאת של היום, בקו הרוחב הזה, כשמזג האוויר יפה. לפני שעה, פחות או יותר, אחרי שהמטירו בעוז מאז, נגיד 10 בבוקר, ממטרים בלתי פוסקים של אור אדום ולבן, הם מתחילים לאבד בוהק, להחביר, להחביר, עוד להחביר, ועוד להחביר, עד שפוף נגמר. הם מגיעים למנוחה. אבל, מאחורי מסך העדנה והשלווה, הלילה שועט, והוא יתפוצץ עלינו פח ככה. דווקא כשאנחנו הכי פחות מוכנים. ככה זה בעולם המחורבן הזה. כל עוד זה ידוע מראש... אפשר להיות רגועים. אפשר לדעת למה לצפות. אין מה לדאוג. רק לחכות. לזה אנחנו רגילים. איך הייתי? טוב, חלש, בינוני, עלוב, ממש גרוע. טוב מאוד, טוב מאוד מאוד. ואתה אדוני? טרבונק! טרבונק! אוח, תודה לכם, חברים, תודה לכם. יש לי כזה צורך בעידוד. נחלשתי קצת לקראת הסוף, לא? לא שמתם לב? אולי רק טיפ טיפונת. חשבתי שאת בכוונה. אתם מבינים, הזיכרון שלי לקוי. בינתיים כלום לא קורה. אתה משתעמם? שיעמומה. ואתה... כבר יצא לי ליהנות יותר. חברים, הייתם מאוד אדיבים. שום דבר. איזה רעיון. כן, כן, קורקטי ביותר. כך שאני שואל את עצמי אם יש עוד משהו שאני יכול לעשות עבור שני החברים האבונים האלה שכל כך כל כך משתעממים. עשייה תתקבל פה יפה. אנחנו לא קפצנה. יש עוד משהו שאני יכול לעשות? זה מה שאני שואל את עצמי כדי לעודד אותם. נתתי להם עצמות, דיברתי איתם על הא ועל דא, הסברתי להם את הדמדומים כזכור. אבל האם זה מספיק? זה מה שמייסר אותי. האם זה מספיק? אפילו חמישייה. מספיק! פחות מזה יהיה לי ממש קשה לקבל. אם זה מספיק, חד משמעית כן. אבל אני ליברלי. זה האופי שלי. הערב. כי אני הולך לסבול בגלל זה, בלי ספק. אז מה הייתם מעדיפים? שירקוד לנו, או ישיר, או ידקלם, או יחשוב, או... מי? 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 אתם יודעים איך לחשוב שניכם? הוא חושב? בוודאי, בקול רם. בזמנו הוא אפילו היה חושב. הייתי יכול להקשיב לו שעות. עכשיו... נו, מילא. אז מה? הייתם רוצים שיחשוב משהו בשבילנו? אני מעדיף שהוא ירקוד, יהיה יותר כיף. לא בהכרח. לא דידי, לא יהיה יותר כיף? אני יותר רוצה לשמוע אותו חושב. אולי הוא יכול לרקוד קודם ולחשוב אחרי זה, אם לא מוגזם בקש? זה אפשרי. אדרבה, הכי פשוט, זה הסדר הטבעי. אז שירקוד. שמעת בהמה? הוא אף פעם לא מסרב? הוא מסרב. פעם אחת. תרקוד עליבות. תרקוד. זה הכל? עוד פעם. תרקוד. ככה גם אני יכול. טיפה אימונים, זה הכל. הייתם צריכים לראות אותו פעם. פעם הוא רקד פלמנקו, פרנדול, פנדנגו, אפילו סטפס. היה מדלג באוויר וקופץ משמחה. היום זה כל מה שהוא יכול. אתם יודעים איך הוא קורא לריקוד הזה? הפרייר הגוסס. הצעירות. הרשת. הוא חושב שהוא לחוד בתוך רשת. יש בזה משהו. וואו! תספר לנו על הפעם שהוא סירב. בעונג, בעונג. חכו. מה עשיתי עם הספרי? תראו מה זה. אני לא מוצא את הספרי שלי. הרגע
הריאה השמאלית שלי מאוד חלשה, אבל הריאה הימנית שלי מצלצלת יפה. לא חשוב. איפה הייתי? תראו מה זה. לא תעזרו לי! רגע! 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 יש! נו? למה הוא לא מוריד את הציוד? שטויות. אתה בטוח? נו באמת, לא אמרת לנו כבר. אמרתי לכם. אמר לנו? חוץ מזה הוא כבר הוריד אותו. אז הוריד אותו, אז מה? אם הוא כבר הוריד אותו, אי אפשר לשאול אותו למה הוא לא עושה את זה. המנומק לחלוטין. ולמה הוא הוריד אותו? תענה לנו על זה. בשביל לרקוד. נכון. נכון. בינתיים כלום לא קורה. אף אחד לא בא, אף אחד לא הולך. זה נורא. תגיד לו לחשוב. תן לו את הכובע שלו. את הכובע? הוא לא יכול לחשוב לי הכובע. תן לו את הכובע. אני? אחרי מה שהוא עשה לי בחיים לא. אני אתן לו. תגיד לו שיגש ויקח אותו. יותר טוב לתת לו אותו. אני אתן לו אותו. צריך לשים לו אותו. על הראש. תגיד לה, לקחת אותו! יותר טוב לשים לו אותו על הראש. אני אשים לו אותו על הראש. למה הוא חייב? תרקוד חזיר. תחשוב, חזיר. עכשיו תחשוב. לא, בלבלתי אותו. עצור! קדימה. תחשוב. מצד שני, בהתייחס... עצור. אחורה. עצור. פנה. להתחשב בקיומו, כפי שנטען בפרסומים של פאנצ'ר וואטמן, של אלוהים אישי, קווה, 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 עם זקן לבן, קווה, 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 מחוץ לזמן שאין לו סוף, שמגובי האדישות האלוהית, העיוורון האלוהי, האילמות האלוהית, אוהב אותנו מאוד, חוץ מכמה יוצאים מן הכלל, מסיבות לא ידועות, אבל הזמן יגיד, וסובל כמו המירנדה האלוהית עם אלה, שמסיבות לא ידועות, אבל הזמן יגיד, תקועים בייסורים, תקועים באש של אהבותיה, אם זה יימשך, מי יכול להטיל בזה ספק, ישרפו את הרקיע, כלומר, יפוצצו את הגהנום לשמיים, כה כחולים, שקטים ושלווים, כה שלווים בשלווה, שלמרות שהיא מקוטעת, יותר טובה מכלום, אבל לא כל כך מהירה ומתחשבת. מה עוד שכתוצאה מהמאמצים הבלתי גמורים, שהוכתרו על ידי האקדמיה לאנתרופופופומטריה של אסי ופוסי, של טסו וקולר, דוכח מעל לכל ספק, כל ספק אחר מזה שמובנה במאמצי בני האדם, כתוצאה ממאמציהם הבלתי גמורים של טסו וקולר, הדבר מוכח כמו מכאן ועד בכלל, אבל לא כל כך מהר. מסיבות לא ידועות, שלאור הפרסומים של פאנצ'ר וואטמן, הדבר מוכח מעל לכל ספק, שלאור המאמצים של פרטו ובלצ'ר, שלא הושלמו מסיבות לא ידועות, של טסיו וקולארד, שלא הושלמו, הוכח מה שרבים מכחישים, שהאדם בפוסי של טסיו וקולארד, שהאדם באסי, שהאדם בקצרה, שהאדם בקיצור, למרות השיפור בתזונה ובהפרשה, נראה שמתבזבז ומתפוגג, מתבזבז ומתפוגג, ובמקביל ואסי מולטנית, ויותר מזה, מסיבות לא ידועות, למרות ההתפתחות העצומה של תרבות הגוף, העיסוק ספורט, כמו טניס וכדורגל, ריצה, רכיבה על אופניים, שחייה, טיסה, רכיבה, תהייה, החלקה, טניס מכל הסוגים, גסיסה, ענפי תעופה מכל הסוגים, סתיו, קיץ, חורף, חורף, טניס מכל הסוגים, הוקי מכל הסוגים, פנצלין ותחליפיו, במילה אחת, אני ממשיך, ובמקביל, וסימולטנית, ויותר מזה, מסיבות לא ידועות, להתכווץ ולהתבזבז, למרות הטניס, אני ממשיך, טיסה, תהייה, גולף, 9 ו-18 דומות, טניס מכל הסוגים, במילה אחת, מסיבות לא ידועות, בקאם, בקאם, פולם, קלפאם, כלומר, במקביל, סימולטנית, יותר מזה, מסיבות לא ידועות, אבל הזמן יגיד להתכווץ ולהתבזבז. אני ממשיך, פולם, קלפאם, במילה אחת, האובדן המוחלט, פר גולגולת, מאז מותו של הבישוף ברקלי, היה משהו בסביבות ה-3 סנט ו-30 גרם, פר גולגולת, בערך פחות או יותר, בסביבות העמידה הקרובה, העשרונית הטובה ביותר, מספרים הגלגלים באירובה, ברגליים עם גרביונים, בקונמרה, אני ממשיך, במסיבות לא ידועות, לא חשוב איזה עניין, העובדות קיימות לפנינו, ובהתחשב במשהו יותר הרבה יותר חמור,
שלאור מאמצי השווא של סטינגבול ופטרמן מסתבר שיותר מזה, הרבה יותר חמור, שלאור האור של מאמצי השווא של סטינגבול ופטרמן, שבמישורים, בהרים, ביד הימים, ביד הנערות, מים זורמים, אש זורמת, האוויר לומד, ואז הקרקע, כלומר האוויר, ואז הקרקע, האוויר והקרקע מתמלאים אבנים בקור האדיר, החושך האדיר, למרבה הצער, בשנה של האלוהים שלהם, 600 ומשהו, האוויר, האדמה, הים, האדמה, מגבלים אבנים במאבקים האדירים, בקור האדיר, בים, ביבשה ובאוויר. אני ממשיך, מסיבות לידות, ומודדליס העובדות קיימות לפנינו, אני ממשיך, למרבה הצער, אודות, בקיצור, בדקות, אודות, מתמלאים אבנים, מי יכול להטיל בזה ספק? אני ממשיך, אבל לא כל כך מהר, אני ממשיך את הגולגולת, להתגבק ולהתבספק! למרות הדניס, אודות, הזכר הלהבות, הדמעות, האבנים, כל כך כחול, כל כך שלף, למרבה הצער, עוד, הגולגולת בכל המערה, למרות הטניס והמאמצים שהופסקו, נותרו לא גבורים, חמור יותר, מתפלים אבנים, אני ממשיך, למרבה הצער, עוד, הגולגולת בכל המערה, למרות הטניס, הגולגולת, למרבה הצער, האבנים, קונארד! טניס! האבנים! קונארד! כל כך שלב! לא גמורים! הבאתי לו אותה. לאט. סוף למחשבות שלך. אבל הוא יוכל ללכת? קום חזיר! אולי הוא מת! אתה תהרוג אותו. קום חלה! בואו תעזרו לי. איך? תקימו אותו. הוא עושה את זה בכוונה. תחזיק אותו חזק! בואו, תקימו אותו. שילך לעזאזל! בואו ננסה עוד פעם. מה הוא חושב שאנחנו? אל תזוזו! עשינו זאת, הוא עולה. תודה לכם חברים. תרשו לי לאחל לכם. איפה שמתי את השעון שלי? מה עשיתי עם השעון? השעון כיס מקורי, חברים, חצי אוטומטי. קיבלתי אותו מסבא שלי. זה ממש... אולי זה אצלך בכיס של השעון. רגע! לא שומע כלום. בואו. מוכרחים לשמוע את הטיק-טק. שקט. אני שומע משהו. איפה? זה הלב. אז. דממה. אולי הוא עצר. מי פה?
פה אצלכם כל כך מסריח? הוא מסריח מהפה, אני מסריח מהרגליים. מוכרח ללכת. והשעון של סבא שלך? כנראה השארתי אותו באחוזה. אז להתראות. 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 ותודה לכם. תודה לך. אה, לא דבר. כן, כן. לא, לא. כן, כן. לא, לא. לא נראה שאני מצליח לעזוב. ככה זה בחיים. אני חושב שאתה הולך לכיוון הלא נכון. אני צריך תנופה. חיות! קדימה, קדימה. קדימה, קדימה! קדימה! יותר מהר! קדימה, קדימה! יותר מהר, קדימה, קדימה. יותר מהר, קדימה. יותר מהר, קדימה. קדימה, קדימה. להתראות! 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 כן, אבל לא בכזאת מהירות. מה אנחנו עושים עכשיו? לא יודע. בוא נלך. אנחנו לא יכולים. למה לא? אנחנו מחכים לגודו. אה. איך הם השתנו? מי? השניים האלה. רעיון גדול, בוא נעשה שיחה קטנה. נכון. מה? כשהם השתנו? מאוד יכול להיות. כולם משתנים. רק אנחנו לא יכולים. יכול להיות, בטוח, לא ראית אותם. כנראה שראיתי, אבל אני לא מכיר אותם. כן, אתה כן מכיר אותם. לא, אני לא מכיר אותם. אנחנו מכירים אותם, אני אומר לך, הכל אתה שוכר. אלא אם כן הם לא אותם. למה הם לא זיהו אותנו אם ככה? אין לזה משמעות, גם אני עשיתי את עצמי כאילו שאני לא מזהה אותם. חוץ מזה אף אחד לא מזהה אותם. תשכח מזה. מה שאנחנו צריכים... יואו. אלא אם כן הם לא אותם. דידי. יואו, עכשיו הרגל השנייה. יואו. אלא אם כן הם לא אותם. אדוני! הנה זה מתחיל עוד פעם. בואי נה ילד. אדון אלברט? כן. מה אתה רוצה? בוא תתקרב. תתקרב שומעים לך, אתה לא יכול? מה העניין? מה הוא גודו? נו בטח, בואו, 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 תתקרב. אולי תתקרב כבר! למה איחרת כל כך? יש לך הודעה ממר גודו? כן, אדוני. נו, מה ההודעה? למה איחרת כל כך? תעזוב אותו. תעזוב אתה אותי! אתה יודע מה השאר? זה לא אשמתי, אדוני. אז אשמתי, אשמתי! פחדתי, אדוני. פחדת? פחדת ממה? מאיתנו? תענה לי! אני יודע, הוא פחד מהאם. כמה זמן אתה פה כבר? הרבה זמן, אדוני. פחדת מהשוט? כן, אדוני. השאגות? כן, אדוני. שני האנשים הגדולים? כן, אדוני. אתה מכיר אותם? לא, אדוני. אתה יליד האזור? אתה בא פה מהאזור? כן, אדוני. זה הכל שקרים. תגיד את האמת! אבל זאת האמת, אדוני! עוד לא תעזוב אותו, מה קורה לך? מה קרה לך? אני לא מאושר. לא באמת, ממתי? שכחתי. מדהים הזיכרון, איזה טריקים הוא עושה. נו? מה?
ראיתי אותך פעם, לא? אני לא יודע, אדוני. אתה לא מכיר אותי? לא, אדוני. זה לא אתה באת אתמול? לא, אדוני. זאת הפעם הראשונה שלך? כן, אדוני. מילים, מילים. דבר. אדון גודו אמר לי להגיד לכם שהוא לא יבוא הערב, אבל מחר הוא בטוח שיבוא. זה הכל? כן, אדוני. אתה עובד אצל מר גודו? כן, אדוני. מה אתה עושה? מטפל בעיזים, אדוני. מתנהג אליך יפה? כן, אדוני. הוא מרביץ לך? לא, אדוני. לי לא. אז למי הוא כן מרביץ? הוא מרביץ לאח שלי, אדוני. אז יש לך אח? כן, אדוני. מה הוא עושה? מטפל בכבשים, אדוני. ולמה לך הוא לא מרביץ? אני לא יודע, אדוני. בטח מחבב אותך. אני לא יודע, אדוני. נותן לך מספיק לאכול? הוא מאכיל אותך כמו שצריך? כן, אדוני. אתה לא אומלל. אתה שומע אותי? כן, אדוני. אז? אני לא יודע, אדוני. אתה לא יודע אם אתה אומלל או לא? לא, אדוני. אתה ואני אותה בעיה. איפה אתה ישן? במחסן, אדוני. עם אחיך? כן, אדוני. בטבן? כן, אדוני. טוב, אתה יכול ללכת. ומה להגיד לבר גודו, אדוני? תגיד לו שראית אותנו. ראית אותנו, נכון? כן, אדוני. סוף סוף. הנעליים שלך, מה אתה עושה עם הנעליים שלך? אני משאיר אותם שם. יבוא עוד מישהו בדיוק כמו... כמוני. רק עם רגליים יותר קטנות, והם יעשו אותו מאושר. ואתה לא יכול ללכת יחף. ישו עלה. ישו? מה קשור פה ישו? אתה משווה את עצמך לישו? כל החיים השוויתי. אבל איפה שהוא חי היה חם, היה יבש. כן, וגם צלבו אותי קטן. אין לנו מה לעשות. גם לא בשום מקום אחר. אוי גוגו, אל תהיה כזה, מחר יהיה יותר טוב. איך אתה מגיע לזה? לא שמעת מה אמר הילד? לא. הוא אמר שגודו בטוח יבוא מחר. מה אתה אומר על זה? אז כל מה שאנחנו צריכים לעשות זה להמשיך לחכות פה. השתגעת? אנחנו חייבים למצוא מחבור, גוגו. חבל שאין לנו איזה חתיכה חבל. בוא, קר לי. תזכיר לי להביא איזה חתיכה חבל מחר. בסדר, בוא. ומתי אנחנו ביחד כל הזמן? לא יודע, 50 שנה אולי. אתה זוכר את היום ההוא? שזרקתי את עצמי לתוך הנהר? שכתפנו ענבים. דקת אותי החוצה. עזוב, מאחורי. הבגדים שלי התייבשו בשמש. אין טעם להתעסק בזה עכשיו, בוא. חכה. קרלי! רגע. אני שואל את עצמי, אם לא היה לנו יותר טוב לבד. כל אחד עם עצמו.
לא נולדנו ללכת אותה דרך. לא בטוח. לא, כלום לא בטוח. אנחנו עוד יכולים להיפרד, אם אתה חושב שזה יהיה יותר טוב. כבר לא משתלם. לא, כבר לא משתלם. טוב, שנלך? כן, בוא נלך.